סימן טוב קוף נון א' סעיף טס. יש נויגים שלא ילך אויל בוסור ושלא ילישתו יסיין בשבס זו. בשבוע שחל תשעה באב יש נוהגים שלא לאכול בשר ושלא לשתות יין. הסיבה למנהג להימנע משתיית יין בשבוע זה משמע במשנה ברורה בספקות נון זין, כי בשתיית יין יש שמחה ולא ראוי לשמוח בימים אלו. זה לגבי יין. מה לגבי בשר? למה יש מנהג שלא לאכול בשר בימים אלו? אז יעוין בבהרייתא ספקות נחופכס שיש בזה שני טעמים. טעם אחד, משום שבשר, מכיוון שמקריבים ממנו קורבן, לא ראוי לאכול בשר בימים אלו שבטלו הקורבנות. טעם נוסף, משום שמחה, שבאכילת בשר יש שמחה. ובאמס יעוין בבהרייתא שבשר עוף קל יותר, כי גם לא מקריבים ממנו קורבן וגם אין שמחה אלא בבשר בהמה. ויתר ומותר בחוימץ של יין, כי בחוימץ מסביר המשנה ברורה אין שמחה. ויש המוסיפין שלא לאכול בשר ושלא לשתות יין מראש חוידש עד התייניס. ויש המוסיפין שלא לאכול בשר ושלא לשתות יין מי"ז בתמוז, כי בי"ז בתמוז מסביר המשנה ברורה התחילה פורענות. אבל מוסיף המשנה ברורה שדווקא ביום חול, אבל בשבס אין להחמיר בו זה. מה הדין לגבי טעימת בשר בערב שבת? מובא כאן בהערה שאף על פי שמבואר במשנה ברורה לעיל סימן ריש נון סעיף קוטן בייס שיש מצווה לטעום את התבשיל בערב שבת כדי לתקן ולהתאים אותו לשבת, בערב שבס חזון הדין הוא שאסור לטעום את הבשר. עוד אומר הרמו ומצנין מראש חוידש ואילך הסכין של שחיטה. לא רק שאסור לאכול בשר, אלא גם צריך להצניע את הסכין של השחיטה, שאין שויכתים כי אם לצורך מצווה, כגון לחוילה, אוי שבס, אוי מילה, וכיוצא בו זה. מובא כאן בהערה שסעודת בר מצווה גם היא נחשבת לעניין סעודה סמיצווה לעניין זה. נקרא את המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה ספקות מנונבוב שלא לאכול בשר. ומיד שיספללו הכל ארוויס במויצו ישבס, אף על פי שהיוחיד לא יספלל עדיין, והוא בתוך סעודתו, מכיוון שהקהל התפללו, נחשב אצלו כיום חול, והוא אסור בבוסור ויין. והוא הדין בראש חוידש לדידן. אבל שרי אחרוין עם קוסו ובמויצו ישבס, אם הוא לא יספלל עדיין, מותר בבוסור ויין. דכיוון שאומרים רצי בבירקס המוזוין שייך אצלו ישבס. מובא כאן בהערה בשם האגרוס מוישה ורחיים חלק ד' סימן חוף א' אות ד' שבסעודס מלווה מלכה אין לאכול בשר, והוא מוסיף שאף מי שנוהג לאכול בשר בכל מוצאי שבת הדין הוא שהוא לא צריך לעשות התור הסנדורים, כיוון שכל מנהגו היה במוצאי שבת שמותר לאכול בשר ולא לזמן שאסור. ויתר ספקות נוזיין ומותר בחוימץ, אף על פי שיין אסור לשתות, חוימץ מותר לשתות. היינו, אומר המשנה ברורה, אף בחוימץ שנעשה מיין. וכשנכנס שבס זו היה עדיין יין, בכל זאת הדין הוא שמותר, כיוון שעכשיו הוא חומץ ואין שמחה בשתייתו. אז אף על פי שנכנס השבוע הזה הוא היה עדיין יין, לא נאמר שחל עליו איסור, אלא מכיוון שכרגע בשעת השתייה זה חוימץ, אין בזה שמחה ומותר. וחומץ לענייננו מקרי, כל שבני אדם נמנעים לשתותו מפני חמיצותו. ויש המוסיפים מראש חוידש עד התייניס וראש חוידש בכלל. אף על פי מובא כאן בהערה שבדרך כלל ראש חודש הוא יום של שמחה, מובא כאן בשם הקפחיים, בשם סדר היום, שראש חוידש אב הוא שונה, כיוון שהוא ראש חוידש הפרונוס, וגם שבו נסתלק ארוין הכהן, אז לכן הדין הוא שראש חוידש גם בכלל האיסור לפי מנהג אותו מקום. וכן המנהג במדינותינו, מי"ז בתמוז, דמאז התחילה פורענות של החורבן, וכל זה שמחמירים באכילת בשר ושתיית יין זה דווקא בימות החול, אבל בשבס אין רשאי להחמיר בזה. דאף אם חל תשעה באב בשבת ונדחה על יום ראשון מותר, וכדלקמון בתוף קוף נון דלת
ואפילו אם קיבל עליו בפירוש שלא לאכול בשר מי"ז בתמוז ועלה, בכל זאת הדין הוא שהוא מותר בשבתות. וכן בסעוד הסמיצווה, דקול הנוידר עדיית דמנהוג הנוידר, ואין דעתו על שבת. אף על פי מובא כאן בהערה שלמעשה אין חיוב לאכול בשר בשבת. בכל זאת, מובא כאן בשם המשנה ברורה סימן תוף קוף נון בי ספקות נון חוב ג' שימון נמנע מלאכול בשר בשבת, משום הווילוס יש בזה עבירה. דכל הנוידר עדיית דמינוג נוידר ואין דעתו על שבת, בשבת מותר לו לאכול בשר אם לא שהוציא זה בפירוש בלשון עדר שאמר הרי עליי לאכול, הרי עליי שלא לאכול בשר מי"ז בתמוז שבחיי גבנה יש מחמירים. ומצנין מראש חוידש ואילך הסכין עד עשירי באב, עד עשירי באב מצניעים את הסכין. במוקוי מדחק יש להקל ולשחוט בתשעה באב אחר חצות כדי שיהיה לאחרי תשעה באב. אוכן נמחל תשעה באב ביום חמישי, לכולם מותר לשחוט אחר חצות בכבוד השבת. וכוסה ומוגן אברום ואליהו רבד במדינתנו, שמנהג הנוכרים שאין אוכלים בשר ביום שישי ושביעי, ושמה יתערף אם הוא ישחוט, שמה יתערף ולא ימצא קונים לבשר טרייפו, אז לכן יש לו סיבה שלא לשחוט ביום חמישי, כי מנהג הנוכרים שלא לאכול בשר ביום שישי ושביעי ושבת, ממילא אז הוא יפסיד את הבשר אם הוא ימצא טריפה, בחיי גבנה, מותר לו להקדים ולשחוט גם ביום רביעי, דאם לא יקן, מימני ולא ישחתי לכבוד שבת, כדי שאם יתערף יהיה לו מוכן על יום חמישי למכור. לכוי ל... שאין נוהגים לשחוט כי אם לצורך מצווה כגון לחוילה שבס או ימילה וכיועצה בוי. אומר המשנה ברורה, לא צריך חוילה שיש בוי סכונה, אפילו חוילה קצס, גם חוילה קצס הדין הוא שמותר לשחוט עבורו. ועבדה בסימן תוף קוף נון דלת ספקות נטס קוס על המוגן אבום דנהגו קצת יולדות מזין באב ואילך למנוע מבשר ויין, היינו שלא במקום חולי, אבל אם יש במקום חולי, אם יש מקום חולי, מותר לשחוט עבורם. מה זה התאריך הזה מזין באב ואילך? המשנבור אומר, כוסה ומוגן אבום דנהגו קצת יולדות מזין באב ואילך למנוע מבשר ויין. מה זה התאריך הזה זין באב ואילך? מובא כאן בהערה שבאותו יום נכנסו האויבים להיכל. אז יש מקום להחמיר מאותו יום ואילך. ומי שחקר מהשר להאכיל בשר להרעילים ואם לא ישחוט יפסיד, אז הייתן מכל בהימה להני חולה איזה חתיכה, ואי אפשר לכזייס בוסר בלא ישחית וכיועצה בוי, כגון סעוד הסמיצווה, כגון לחוילה שבס או ימילה וכיועצה בוי, כגון של פדיון הבן וסעודה שעושים בלילה שלפני מילה אינה סעודת מצווה. ויתר סעיף י, יש מי שאומר שהנוהגים שלא לאכול בשר בימים הנזכרים מותרים בתבשיל שנתבשל בו בשר ואסורים בבשר עוף. תבשיל של בשר מבואר במשנה ברורה ספקות מסמך ג, שאם יש שישים בקדירה מול הבשר זה לא נחשב לתבשיל של בשר. ובשר מלוח ויין תוסס, ואסורים בבשר עוף ובשר מלוח ויין תוסס, ומותר לשתות יין הבדלה וברכת המזון. נקרא את המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, מותרים בתבשיל אבל שומן של בשר דינו כבשר עצמו, ואסור לאכול תבשיל שיש בו שומן. ואידנה נהיגי אלמה לאסור אף תבשיל של בשר, ודווקא בתבשיל של בשר, אבל אם רק נתבשל בגדירה של בשר, פשיטא דמותר. ונראה כל שנפל בשר לתבשיל ויש שישים, פשיטא דשורי. ואסורים בבשר עוף, ומכל מקום מי שאי אפשר לו לאכול מאכלי חלב, מותר לו לאכול בשר עוף או בשר מלוח ג' ימים. ומינקת שחלב רע לתינוק שאינה אוכלת בשר, יש לה כלף בבשר בהמה. ובשר מלוח הדין הוא שאסור אפילו מזמן מרובד, ומכל מקום איזבי שמחה קצס. ויין תוסס גם הדין הוא שאסור, דהיינו תוך ג' לדריסתו שהוא מתוק ואינו חזל ואינו חזק, הוא פסול לגבי המזבח. וכל אלו הנזכרים מכל מקום קיבלו אבותינו עליהם לאסור כל מיני בשר ויין.
ומותר לשתות יין הבדלה וברכת המזון דבהי גבני לא יקיבלו עליו כמו לעניין שאר סעודת מצווה.